כשעסקנו באחד ההשלכות המעניינות של תפיסת אמונת הייחוד, היא נגעה גם להקשר הפוליטי. דהיינו, המלוכה, שהיא בעצם הגוף הריבוני, המשמעותי, גוף ריבון שאגב, הוא נכון ממשטרים מלוכנים עד משטרים ליברליים, הריבון הוא זה שיכול למסות ולגייס. יש לו כוח להטיל מיסים ולגייס אנשים. והקמת הריבונות בישראל, הקמת במקרה הזה מלוכה בישראל, היא אירוע בתוך ההיסטוריה, הוא לא אירוע מיתי. המלך הוא לא אל, הוא לא בן האל, הוא לא התגשמות של איזושהי אל בעולם. הוא דמות היסטורית, הוא לא חלק מהריהוט של הטבע, הוא דמות היסטורית שהמקרא מספר לנו. התנ"ך מספר לנו את האירוע שהביא לידי ייסוד המלוכה. בספר שופטים, כמו שדיברנו, אין מלוכה בישראל, יש מנהיג כריזמטי שעולה מדי פעם בשעת משבר, קורא את העם להתאסף, אין לו צבא עומד, אין לו אמצעים לשכור צבא, הוא נשען על רוח ההתנדבות של מישהו קורא אליו, הוא גם אגב אין לו מספיק כוח לאחד את הקונפדרציית השבטים הזאת. והיא עומדת מול לחצים חיצוניים, והעם רוצה מלך. הוא רוצה מלך, ויש את הטרייד אוף בעצם, הפרקים האלה בספר שמואל שמתארים את עליית המלוכה, הם מדברים בעצם על הייתי אומר, ההכרעה או החליפין הבסיסיים ביותר שקיימים בהקמת איזשהו שלטון, כן? החליפין בין חירות לביטחון. אנחנו יודעים מהובס, את הרעיון הזה זה רעיון מאוד מהותי. אנשים מכפיפים את עצמם לשלטון, הם מאפשרים לו כוח כפייה ביחס אליהם, הם מאפשרים לו לקחת מהרכוש שלהם, לגייס אותם, לכפות עליהם כל מיני דברים, תמורת ביטחון, כי רק שלטון יכול לייצב יכולת פעולה קולקטיבית. ובישראל השלטון הוא נוצר לא בגלל מלחמת האדם הכל בכל, כמו שהובס מתאר אותה במצב הטבעי, שכל אדם לעצמו יש לו את הזכות הטבעית להגן על עצמו כמה שהוא יכול. אין אדם אטומיסטי טבעי, יש לנו קבוצה של משפחות, שבטים, שיש ביניהם קשרי דם, שלא מצליחים להתאגד, שהם פגיעים לאיזשהו אויב חיצוני, והקבוצה הזאת רוצה מלך. והיא עושה את החליפין האלה, שהם ביסוד הישות הפוליטית. וכששמואל ברוב גאוניותו, זה ספר גאוני על פוליטיקה בין היתר, מתאר את הבעיה הגדולה של הפוליטיקה שעסקנו בה. והוא אומר את הדבר הבא, אם יש לך ריבון שיכול להגן עליך, הוא גם יכול לאיים עליך. לכן כששמואל מתאר את משפט המלוכה, הוא כל הזמן עושה את ההטיה, הוא אומר, אתם רוצים שאומנם שהוא ילחם לכם את מלחמותיכם, אבל זה מלחמתו, פרשיו, מרכבתו. כל מה שהוא לוקח זה בעצם באיזשהו מובן לאינטרסים שלו. לשלטון יש אינטרסים משלו, ובמקום להגן על העם הוא מנצל אותו הרבה פעמים. וזאת הבעיה הגדולה של כל מערכת פוליטית. היא קיבלה פתרונות שונים לאורך ההיסטוריה. היא קיבלה בהפרדת רשויות, באפשרות אגב להחליף שלטון באופן לא אלים, בבחירות. אבל זאת בעיה מאוד עמוקה שכל הוויה פוליטית צריכה להתמודד איתה. ושמואל מנסח את הפרובלמטיקה הזאת בצורה הכי עמוקה. אפשר להגיד בעצם, כמו בכל הרבה תופעות אנושיות, פתרון לבעיה אמיתית. הפוליטיקה או הריבון הוא פתרון לבעיה אמיתית, מעלה שאלות חדשות שצריך להתמודד איתן. זה בעצם חלק מחיינו באופן מהותי. והשאלות החדשות שצריך להתמודד איתן זה עכשיו
עכשיו שיש ריבון שיכול להגן עליך, הוא גם יכול לאיים עליך. ואנחנו ראינו כשעסקנו בנבואה היותר מאוחרת, בנבואה הקלאסית, שהרעיון הזה של מעמד חדש, נרצה מעמד שאולי גם בא מהמלוכה, מהחצר שלה, מההישגים של הממלכה החדשה הזאת. שיש ביקורת מאוד נוקבת של אורח חיים, של שחיתות, שעולה מנביאים כמו עמוס, כמו הושע, כמו ישעיהו, ושהופכת בעצם לעניין עקרוני בתולדות העם. היא בעצם סיבת חורבנה של ישראל, של יהודה, השחיתות הזאת. מה שאין שם, ואולי יש בנבואה היותר קודמת, זה אנליזה דקה שהיא באמצעות הסיפור לאיך כוח עובד. ואנחנו לא מדברים עכשיו על שכבת המתעשרים, אלא יותר איך הריבון עובד. ואני רוצה להתעכב, שוב על דרך המבוא, להתעכב בשני רגעים בספר שמואל, שבהם הוא מתאר את הרגע שבו הריבון מפנה את כוחו נגד נתיניו. לא נגד האויבים, אלא נגד הנתינים. ואלה נתינים חפים מפשע, שאין שום סיבה לסוג כזה של הפעלת אלימות מולם. והוא לא רק מצביע על זה, הוא גם מנתח את הדינמיקה הזאת בצורה מאוד עמוקה. אז קצת רקע נרטיבי, קצת רקע מהסיפור של ספר שמואל. אנחנו יודעים שאול הוא המלך הראשון, הוא מלך שהומלך על ידי שמואל, הוא מלך שלא רצה להיות שם בהתחלה, אבל מאחר שהוא הגיע אל הכוח, וזו תובנה שספר שמואל מבין היטב, עולה היטב מספר שמואל, זה שהמטרה הראשונה והחשובה ביותר של כוח הוא להישאר שם, להיות שם. ולכן, אגב, כששאול, המלך הצעיר הזה, הראשון הזה, מתחיל להרגיש חרדות, שיש עליו איום, הוא מתחיל לעשות מה שאנחנו מכירים בפוליטיקה, הוא מתחיל לעשות אינסטרומנטליזציה של הסביבה שלו. דוד מגיע, דוד נכנס לחצר של שאול, יש פה שתי גרסאות בספר, איך הוא מגיע לשאול. אחד זה שהוא מנצח בקרב הזה עם בן ישראל לפלישתים, הנער הזה, הרועה הזה, דוד, כשכולם חוששים להתעמת עם גוליית, הוא מכריע את גוליית, הוא ממונה לקצין ושר אצל שאול, והוא מתחיל להיות נאהב. והוא מתחיל לאיים על שאול, לפחות בתודעת שאול. ושאול רוצה להיפטר ממנו, ואחת הדרכים שמוזכרת בסיפור איך שאול רוצה להיפטר מדוד, זה שדוד, הוא שומע שמיכל אוהבת את דוד, אגב, כמו שמעירים הפרשנים של ספר שמואל, זה הרגע היחיד במקרא שבו אישה מתוארת כאוהבת איש, וכתוב, כן, ויטב הדבר בעיניו, הוא שמח. ואתה חושב, הנה, אבא שמח שהבת מצאה אהוב, אבל הוא אומר שם, ותהי לו למוקש, הוא רוצה להשתמש בה כדי להמית את דוד, ואז מופיע הסיפור הזה שהוא אומר לדוד, אתה איש, אין לך נדוניה, אתה לא יכול להביא שום נכסים להינשא למשפחת המלוכה, דוד שהוא גם טיפוס אמביציוזי, רוצה להצטרף למשפחה הזאת. והוא אומר לו, תביא לי 100 עורלות פלישתים. כן, תהרוג 100 פלישתים ותביא לי את העורלות שלהם, די זוועתי. ואז במחיר העורלות האלה תוכל לשאת את ביתי. הוא כמובן מצפה שהפלישתים יהרגו אותו. וכך הוא ייפטר ממנו. ואתה שואל את עצמך ברגע הזה, רגע, אבל זה הבת שלו, היא אוהבת אותו. נניח שהמזימה הזאת הייתה מצליחה, היא הייתה נשארת אבלה ושבורה. אבל כן, אדם שנמצא, זה אחד
חששות או אחד הפגעים של כוח, זה העובדה שבעל הכוח עושה אינסטרומנטליזציה של כל הסביבה שלו. הוא משתמש בה כמכשיר, בגלל החרדה שלו מאובדן הכוח. והספר, מי שקורא את ספר שמואל, הוא חוקר את השאלה הזאת. הוא חוקר את השאלה של מה עושה המכשור הזה לשליט, לסביבה שלו. אחד הדברים שעולים מהתופעה הזאת של המכשור, שהיא מאוד מעניינת, זה פרנויה. כמובן, ברגע שאתה משתמש בכולם כמכשירים, אתה גם לא יכול לסמוך על אף אחד. ואז נוצרת בעיית אמון. ויש לנו, וזה פרק שאני רוצה להתעכב עליו וללמוד אותו, כי הוא מאוד עדין, הוא הוא אולי אחד מהרגעים המפוארים של הסיפור המקראי בכללו, שבו נוצר קשר בין פרנויה לאלימות. קדם לרגע הזה בסיפור, לרגע הפרנויה הזה בסיפור, רגע אחר של אינסטרומנטליזציה, שבו אחרי כמה ניסיונות התנגשות של שאול בדוד, דוד בורח משאול, ובמסע הבריחה המבוהל שלו, הוא בורח חסר כל, והוא מגיע לנוב, למקדש בנוב, ויבוא דוד נובה אל אחימלך הכהן, ויחרד אחימלך לקראת דוד, ויאמר לו, מדוע אתה לבדך? ואיש אין איתך. אגב, דוד הוא כבר גנרל חשוב שם בצבא שאול, והנה אחימלך הכהן רואה את דוד לבד, והוא נבהל, והוא אומר, למה אתה לבד? ויאמר דוד לאחימלך הכהן, המלך ציווני דבר, ויאמר אליי, איש על ידה מאומה את הדבר אשר אני שולחך, ואשר ציוויתיך, ואת הנערים יודעתי אל מקום פלוני אלמוני. הוא אומר לו, אני בשליחות סודית. זה שאני לבד, הוא כמובן לא רוצה לגלות לו שהוא נרדף על ידי המלך. והנה, אגב, דבר שאנחנו יודעים מתולדות ההיסטוריה הפוליטית האנושית, שמרחב הסוד מאפשר כל מיני שקרים, הוא גם לא מאפשר עכשיו לאחימלך לבדוק את הטענה שלו, כי ברגע שהוא היה בודק, הוא היה חושף סוד מדינה שאסור לו לחשוף. ואז הוא אומר לו, אני פה בשליחות סודית, ואז הוא עושה את המעשה הבא, והוא אומר, ואתה, מה יש תחת ידך? 5 לחם, תנה בידי הוא הנמצא, הוא צריך הספקה, הוא אומר לו, יש לך לחם לתת לי? ויען הכהן את דוד ויאמר, אין לחם חול אל תחת ידי, כי אם לחם קודש, יש לו רק לחם קודש של המקדש בנוב. אם נשמרו הנערים, אך מאישה. זאת אומרת, לחם קודש אסור לאכל, הוא חייב לאכל בטהרה. הוא אומר, האם נשמרו הנערים מאישה, כי מי שמוציא שכבת זרע הוא לא טהור. ואז דוד אומר, כן, ויען דוד את הכהן ויאמר לו, כי אם אישה עצורה לנו, כי תמול שלשום בצאתי, ויהיו כלי הנערים קודש, והוא דרך חול, ואף כי היום מקדש בכלי. הוא אומר לו, אנחנו בטהרה. ואז הכהן נותן לו לחם, הוא נותן לו את לחם הפנים, ויתן לו הכהן קודש, כי לא היה שם לחם, כי אם לחם הפנים המוסרי מלפני השם, יש לחם שמגישים לפני השם במקדש. לשום לחם חום ביום ילקחו, זה לחם שכל יום מחליפים אותו. והוא נותן את הלחם הזה כאספקה לדוד. ובאה הערה מאוד מעניינת פה באמצע הסיפור, ושם איש מעבדי שאול, ביום ההוא נעצר לפני אדוני, ושמו דואג האדומי, אביר הרועים אשר לשאול. כן? באותו אירוע יש גם אחד מעבדי שאול באזור, והוא רואה את השיחה הזאת בין דוד לאחימלך. אנחנו נראה שלעובדה הזאת תהיה משמעות מרחיקת לכת. ויאמר דוד לאחימלך, ואם יש פה תחת ידך חנית או חרב, כי גם חרבי וגם כלי לא לקחתי בידי, כי היה דבר המלך נחוץ. הוא אומר, חוץ מאספקת אוכל, אני צריך גם נשק. למה? כי המלך שלח אותי בדחיפות, אפילו זמן לקח את החרב שלי, לא היה לי. ואז הכהן נותן לו את חרב גוליית, אגב, שהושמה במקדש, כמו שאנחנו יודעים מהקשרים אחרים, ששמים את חרב הניצחון במקדש. יש פה, הנה דוד, אגב,
אפרופו אינסטרומנטליזציה מכשור, הוא משתמש בכהן הזה, הוא משתמש בו להישרדות, למאבק הפוליטי של הממשל. הוא לא אומר לו, הוא לא מספר לו, הוא אומר לו, אני פה בשליחות סודית, לכן אני לבד. יש פה שימוש אפילו במרחב של הקודש. אגב, זה מאוד מעניין. יש לכאורה כמה מרחבים אנושיים שבהם אתה לא הופך את האחר לאמצעי. אחד מהם זה אהבה, כי אהבה זה יחס שבו האחר לא אמור להיות אמצעי. אדם לא אמור להשתמש בבנו, בביתו, כאמצעי לאינטרסים שלו, לפגוע בהם כאמצעי לאינטרסים שלו. הנה, זה מה שדוד עושה, זה מה ששאול עושה למיכל. פה דוד גם עושה משהו אחר, הוא משתמש בקודש כאמצעי. צריך גם פה להיזהר, כי הקודש לכאורה הוא מרחב מוגן מאינסטרומנטליזציה. אם יש הגדרה לקודש, זה אותו מרחב שאסור להפוך אותו לאמצעי. כן? אפילו במשנה יותר מאוחרת שמנסה לתאר מהי קדושת המקום, אז היא אומרת, כן, בית הכנסת, מדוע מקום בית הכנסת קדוש? שלא יעשהו קפנדריה, כן? אי אפשר להפוך את בית הכנסת לקיצור דרך בין הכניסה והיציאה של בית הכנסת. השטח הוא לא שטח להשתמש בו. אגב, אני מבין שאני זוכר לפחות, כשאני הייתי חייל, אני מניח שזה עדיין חלק מהרוטינה בצבא. מגרש המסדרים, אי אפשר לחצות דרכו מקצה לקצה באלכסון, תמיד הולכים מסביב. הנה, מרחב מיוחד, מקודש בבסיס. בכל אופן, יש פה מכשור. גם שאול, גם דוד, הם משתמשים בסביבה שלהם. במקרה הזה, דוד שנמצא בנוב ומקבל אספקה מהכהן, אספקת קודש מהכהן, ואז הוא בורח למדבר כדי להסתתר משאול שרודף אותו. ואז יש לנו סיפור מאוד מעניין על פרנויה ואלימות. אני קורא בפרק כ"ב בספר שמואל, שמואל א', פסוק ו'. וישמע שאול כי נודע דוד והאנשים אשר איתו. כן, הוא שומע לא רק דוד לבד, כבר התקבצו קבוצה של אנשים שתומכים בו. ושאול יושב בגבעה תחת האשל ברמה, וחניתו בידו, וכל עבדיו ניצבים עליו. עבדיו זה האנשים הקרובים לו. הוא יושב עם החנית תחת העץ בגבעה, איפה שנמצא הבסיס שלו. ויאמר שאול לעבדיו הניצבים עליו, שימו מה בני ימיני. אגב, הם כולם מאותו שבט שלו, הם בני בנימין. גם לכולכם ייתן בן ישי שדות וכרמים, לכולכם ישים שרי אלפים ושרי מאות. כן? כי קשרתם כולכם עליי. יש פה קונספירציה, יש פה איזה קשר נגדי. כי דוד כבר קנה אתכם, כבר הבטיח לכם שדות, כרמים, תפקידים. כי קשרתם כולכם עליי, ואין גולה את אוזני בכרות בני עם בן ישי. זאת אומרת, גם הבן שלי, יונתן, זה נכון, יונתן הוא עבד דוד, והוא כרת איתו ברית, ואף אחד לא מספר לי. ואין חולה מכם עליי וגולה את אוזני. אגב, הביטוי חולה עליי, חולה מכם עליי, בסלנג הישראלי. פה זה חולה מכם עליי, מרגיש בסבלי, חש בסבלי, מרגיש את צערי. אמפתיה אולי, זה הביטוי. לחלות על, זה להיות אמפתי. כי הקים בני את עבדי עליי לעורב כיום הזה. זאת אומרת, שאול, זה הבדידות של השליט, של הריבון, שמשתמש בסביבה שלו כמכשיר, ועכשיו הוא לא מאמין לאף אחד. ודבר מאוד מעניין, שתמיד בא עם פרנויה, זה סוג של נרקיסיזם. אני לבד פה, אף אחד לא עוזר לי, ואולי המבוא לכל אלימות אנושית, ההחלפה בין הקורבן לתוקפן. כן, שאול שאגב הוא רודף אחרי דוד, הוא כבר ניסה להרוג אותו כמה פעמים, הוא אומר, דוד עורב לי. כן? אני פה הנרדף.
ההחלפה הזו, יש פה בכמה פסוקים את כל הדינמיקה של פרנויה פוליטית. המקורבים, הנרקיסיזם של השליט, וההחלפה של נרדף רודף בתוך התודעה הפרנואית של האיש המבודד הזה. זה בקטע מאוד מעניין על איך פרנויה מתגלגלת. ויען דואג האדומי, כן? והוא ניצב על עבדי שאול, ויאמר, הנה אחד מהמשרתים, הקרובים לשאול, ששמענו עליו בפרק הקודם, ויאמר, ראיתי את בן ישי בן נובה, אל אחימלך בן אחיטוב, וישאל לו באדוני, וצידה נתן לו, ואת חרב גוליית הפלישתי נתן לו. כן, אז הוא אומר, כן, עכשיו, איך משככים אם נרצה, זה לא רק לשכך, זה גם, זה לא רק לשכך, זה גם להסית. הנה, דואג אומר, רגע, יש פה, ראיתי משתף פעולה, הכהן הזה בנוב, ראיתי שהוא נותן אספקה לדוד. הנה הדינמיקה הקלאסית של פרנויה. פרנויה אין לה בעצם מושא מסוים. אפשר להסיט אותה בקלות, והנה הסביבה נחשדת, מוצאת את השעיר שלה כדי להעביר את הפרנויה של השליט אליו. והוא אומר לו, אחימלך משתף איתו פעולה, הוא מוסיף פה גם פרט, אגב, שלא היה שם, שדוד שואל לו בהשם, שהוא שואל את הכהן באורים ובתומים ובאפוד של הכהן את דבר האל. ואז מעניין מה ששאול עושה, וישלח המלך לקרוא את אחימלך בן אחיטוב הכהן, הוא שולח לקרוא לו, ואת כל בית אביו הכהנים אשר בנו, ויבואו כולם אל המלך. אגב, חוץ מזה שפרנויה אפשר להסיט אותה בין כולם, היא גם מתפשטת, היא מתרחבת. כי מה עושה שאול? הוא אומר, דואג אמר לו, אחימלך שיתף בפעולה. שאול כבר מביא את כל, שיבואו כולם. אין דבר כזה שיש רק כושר אחד. כל בית אביו, אז הוא מביא את כל הכהנים. אנחנו רואים איך שפרנויה מתרחבת על מושאים חדשים. ויאמר שאול, שמע בן אחיטוב, ויאמר הנני אדוני. ויאמר אליו שאול, למה קשרתם עליי אתה ובן ישי בתתך לו לחם וחרב, ושאול לו באלוהים לקום אליי לעורב כיום הזה? הוא מאשים אותו בקשירת קשר, בקונספירציה נגד השלטון. ויען אחימלך את המלך ויאמר, ומי בכל עבדיך כדוד נאמן, וחתן המלך ושר אל משמעתך ונכבד בביתך. היום אכילותי לשאול לו באלוהים, חלילה לי. אל ישם המלך בעבדו דבר בכל בית אבי, כי לא ידע עבדך בכל זאת, דבר קטון או גדול. הוא אומר לו, אני חשבתי שדוד הוא אחד מהאנשים האהובים והקרובים אליך ביותר. אין לי שום, לא היה פה שום קשר. ההפך, ניסיתי לעזור לאחד מעבדי המלך בהספקה. ויאמר המלך, מות תמות, אחימלך, אתה וכל בית אביך. כן? הפרנואיד מסרב לשמוע, לקבל את התירוץ הזה, והוא גוזר מוות על אחימלך הכהן וכל משפחתו. אגב, מקרה קלאסי שבו הריבון מפנה את האלימות שלו אל הנתינים, והקשר שאנחנו יודעים מתולדות הפוליטיקה האנושית, אגב, סטלין זה אחד הדוגמאות הקלאסיות לקשר בין אלימות לפרנויה. הכוח נהיה מסוכן כשהוא לא בטוח, ושאול אומר, לא רק אחימלך ימות, גם כל בית אביו, כמו שאמרנו, פרנויה זה דבר שמתפשט. אז קורה רגע מאוד מעניין בתולדות הפוליטיקה האנושית, ויש לו הרבה משמעויות גם עכשוויות. ויאמר המלך לרצים הניצבים עליו, שומרי הראש שלו, סובו ועמיתו כהני אדוני, כי גם ידם עם דוד, וכי ידעו כי בורח הוא, ולא גלו את אוזני
כן? הם חלק מקשר, הם ידעו שהוא בורח, הם לא סיפרו לי. ולא אהבו עבדי המלך לשלוח את ידם לפגוע בכהני אדוני. זה רגע מאוד מעניין. כדי שהשליט יוכל לפגוע בנתינים שלו, או בכלל כדי שהוא צריך שיתוף פעולה של אלה שאוחזים בכוח, אלה שומרי הראש שלו, יש להם את כלי הנשק. והם מסרבים לפגוע בכהנים. פגיעה בכהנים, ובטח בכהני העדה שלך, היא טאבו שהם לא רוצים לחצות. וזה אומר דבר מאוד מעניין, שלטון כמה שהוא יהיה חזק, הוא תלוי בכוחות הביטחון שלו, כן? היה לנו רגע כזה בכיכר תחריר למשל. כשמובארק הופל, היה הרגע הזה שהחיילים לא יראו בבני עמם. כל שליט, כמה שהוא חזק, הוא צריך שיתוף פעולה לפחות של קבוצה מסביבו שמחזיקה באמצעי האלימות של המדינה, והם מסרבים. עכשיו קורה משהו שיחזור ויקרה בתולדות הפוליטיקה האנושית. ויאמר המלך לדואג, סוב אתה ופגע בכהנים. ויסוב דואג האדומי ויפגע הוא בכהנים. למי הוא פונה? לזר, לדואג האדומי, הוא בא מאדום, ולזר אין, עכשיו יש פה שני דברים. אין לזר את אותה זיקה לבני עמו, ולכן אפשר להפעיל אותו, השלטון יכול להפעיל אותו נגד האוכלוסייה שלה עצמה. כן? אם אנחנו מסתכלים במלחמת האזרחים הסורית של היום כדוגמה, אין בעיה לעלאווים. אין בעיה, או בוא נגיד ככה, יש להם בעיה פחותה לפגוע באופן מסיבי בסונים וההפך. זאת לא, מבחינתם זאת לא אותה קבוצת שייכות, אבל החיצוני יכול לפגוע. פה, הנה, גם פה דואג יכול לפגוע בכהנים. ולא רק זה, הוא גם צריך להוכיח נאמנות יותר מאחרים. וימת ביום ההוא 85 איש נושא אפוד בד, ואת נוב עיר הכהנים היכה לפי חרב, מאיש ועד אישה, מעולל ועד יונק, ושור וחמור ושה לפי חרב. כן? זה רגע מעניין, כי הוא אגב סומך על אותם עבדים, על אותם רצים הניצבים עליו, שסרבו לפגוע בכהנים, שהם לא יעשו דבר אחד, שהם לא ימנעו את הפגיעה. זה תמיד, אגב, שלטון יכול לסמוך על, בוא נגיד ככה, ההשתתפות הסבילה של המתנגדים. או העובדה שהם לא ימנעו את הכוח של השלטון. מה שיש לנו בסיפור הזה, 20 פסוקים, דינמיקה מאוד עדינה, מאוד מעניינת של גאון פוליטי, שמתאר את הזיקה בין פרנויה לאלימות, דבר אחד, איך היא מתגלגלת, איך השליט הפרנואיד רואה מזימות סביבו כל הזמן, הופך את עצמו לקורבן, דבר שמאפשר לו אלימות. כי ההיפוך הזה בין קורבן לתוקפן מאפשר אלימות. בין תוקפן לקורבן מאפשר אלימות. ואיך אפשר לעשות, אלה שסביבו יכולים לעשות מניפולציה בפרנויה הזאת, להעתיק אותה אל הכהן, וגם האופן שבו פרנויה מתרחבת, כי זה לא רק אחימלך, זה גם המשפחה, וגם ההימנעות או התלות של השלטון באלה שאוחזים באמצעי האלימות של המדינה. אם הם לא יפעלו, גם הוא לא יוכל לפעול. השימוש שלו בגורם הזר. העובדה שהוא עדיין סומך על זה שלמרות שהם התנגדו לעשות, הם לא ימנעו, הם יהיו צופים פסיביים במעשי הרצח של השלטון. יש פה בעצם סטרוקטורות פוליטיות הרבה מעבר לנרטיב הספציפי הזה, לסיפור הספציפי הזה, שהמספר רוצה להביא לנו. אני רוצה לטפל ברגע אחר של אלימות פוליטית, גם מופנית
כלפי נתין, באותו ספר, בספר שמואל, שכמו שאמרתי, אני חושב שאולי הספר הטוב ביותר שעדיין נכתב בשפה העברית. יש לו גם כוח סיפורי וספרותי אדיר, אבל גם תובנה מאוד עמוקה לאופן שבו כוח עובד. אולי זה המסמך האנושי הראשון שחושף בצורות כאלה את עבודת הכוח, שמעמיד את הפרובלמטיקה הזאת. וזה רגע אחר בספר, שהוא הפעם, כשדוד כבר נהיה מלך, שאול ובניו מתים בקרב, ודוד נהיה מלך, הוא בהתחלה מולך ביהודה, אחרי זה הוא מולך בירושלים, בכל ישראל בירושלים. והאיש הזה, דוד, מגיע להישגים גדולים, פוליטיים, לפי הספר, ופרק י"א מוקדש לסיפור שהוא ידוע, אני מניח ללא מעט מלומדי התנ"ך וקוראי התנ"ך, הסיפור האופן שבו דוד הורג את אוריה, אחד הנתינים שלו, החיילים שלו. ואני רוצה להתעכב על הסיפור הזה כסיפור שנוגע לאלימות פוליטית. אני קורא בספר שמואל, שמואל ב', פרק י"א. ויהי לתשובת השנה לעת צאת המלכים, זה רגע בשנה שמלכים יוצאים לקרבות, כשהחורף נגמר. וישלח דוד את יואב ואת עבדיו עמו ואת כל ישראל, וישחיתו את בני עמון, ויצורו על רבה, ודוד יושב בירושלים. פה אולי ההתחלה של הבעיה, כן? דוד יושב בירושלים, מחנה הצבא שלו נמצא ברבה, נלחם בעמון, ממזרח לירדן. והיית אומר, טוב, אולי יש למלך עניינים דחופים בבית לטפל בהם, אבל מהמשך הפסוק, מהמשך הסיפור, אנחנו רואים זו סיטואציה אחרת. ויהי לעת ערב, ויקום דוד מעל משכנו, ויתהלך על גג בית המלך, כן? המלך יש לו סיאסטה ארוכה, לעת ערב, הוא קם ממשכנו, אנחנו יודעים שהרוח הקרירה של ירושלים, לעת ערב, גם בימות הקיץ היא נהדרת. המלך הוא דקדנטי, הוא כבר מרגיש בטוח. אגב, זה אלימות, להבדיל מהאלימות של שאול, זה אלימות שתבוא מעודף ביטחון, לא מחוסר ביטחון. וירא אישה רוחצת מעל הגג, והאישה טובה מראת מאוד, כן, הוא וויריסט, הוא צופה בגגות. גג בית המלך כנראה הוא הגג הגבוה בעיר, הוא רואה אישה טובה מאוד, יפה מאוד. וישלח דוד, וידרוש לאישה, ויאמר, הלא זאת בת שבע, בת אליעם, אשת אוריה החיתי. וישלח דוד מלאכים, ויקחיה, ותבוא אליו, וישכב עמה, והיא מתקדשת מטומאתה, ותשוב אל ביתה. האישה הזאת, בדיוק אחרי המחזור, אנחנו נראה שזה חשוב לסיפור, ודוד שולח, שוכב איתה. ואז קורה דבר שכנראה לא היה בתוכנית, ותער האישה, אישה בת שבע נכנסת להיריון, ותשלח ותגד לדוד, ותאמר הרע אנוכי. וישלח דוד אל יואב, שלח לי את אוריה החיתי, וישלח יואב את אוריה אל דוד. כן, דוד עכשיו רוצה להביא את הבעל, את אוריה החיתי שנמצא בחזית הביתה. אגב, תשימו לב שיש פה פועל שחוזר על עצמו כל הזמן, זה לשלוח. הוא שולח לאוריה, ליואב, השר שלו, הגנרל שלו, שישלח את אחד הקצינים שלו, את אוריה בחזרה, שולחים. אגב, אנחנו נראה בהמשך הסיפור, הגדרה קלאסית לכוח, זה מרחק, השרשרת הסיבתית שהריבון יכול לייצר ממנו החוצה. אם אנחנו יודעים, מה ההבדל בין פושע שהוא דג רקק, שהוא לא בריון מקומי, לבין ראש גדול של משפחת מאפיה? הראש הגדול של משפחת מאפיה לא מעורב באופן ישיר באלימות. יש לו שליחים, הוא מייצר שרשרת סיבתית שמרחיקה אותו מאקט האלימות, כן?
ואפשר להגיד, אפשר למדוד כוח, אם נרצה, בגרסה הבאה. כוח נמדד במרחק השרשרת הסיבתית שאתה יכול לייצר, באורך שלה, שמייצר לך איזו זרוע ארוכה, שאתה עכשיו לא צריך להיות... אבל אתה סומך על זה שמכאן, מירושלים במקרה הזה, אתה יכול לפקוד על אירועים שיראו רחוק. זה אומר שיש לך מוטת כוח גדולה. אנחנו נראה שזה משמש בתפקיד מאוד חשוב. אז דוד שולח את אוריה, להביא את אוריה, והוא מגיע אוריה, ויבוא אוריה אליו, וישאל דוד לשלום יואב ולשלום העם ולשלום המלחמה. כן, דוד רוצה לייצר אליבי למה הוא מביא את הבעל חזרה לירושלים. אנחנו יודעים, אנחנו כבר מנחשים שמה שהוא רוצה זה שהוא יבוא הביתה, חייל בחופשה, קצין בחופשה, הוא ישכב עם אשתו. אפשר יהיה לייחס את ההיריון לאוריה, לא תהיה שום בעיה. אבל הוא צריך לייצר אליבי למה הוא נקרא מהחזית. והנה המלך רוצה דיווח מאחד הקצינים שלו, אולי מחוץ לקווי התקשורת הרגילים. אגב, זה נכון. כדאי מדי פעם לשאול את אחד הקצינים מה קורה. ויאמר דוד לאוריה, רד לביתך ורחץ רגליך, אחרי שהוא מתחקר אותו. ויצא אוריה מבית המלך ותצא אחריו מסעת המלך. המלך גם נותן לו סעודה טובה לקחת הביתה. כן, דוד רוצה שהוא יבוא הביתה, ואנחנו יודעים מה הוא רוצה שהוא יעשה שם. וישכב אוריה פתח בית המלך את כל עבדי אדוניו ולא ירד אל ביתו. אוריה לא הולך לישון בבית, הוא נשאר עם העבדים שם פתח בית המלך, ויגידו לדוד לאמור, לא ירד אוריה אל ביתו. ויאמר דוד אל אוריה, לא מדרך אתה בא, אתה בא מרחוק, מדוע לא ירדת על ביתך? זו ציפייה די פשוטה. ויאמר אוריה אל דוד, אוריה עונה לדוד, אהרון וישראל ויהודה יושבים בסוכות, כן, הם כולם באוהלים שם מזרח לירדן. ואדוני יואב ועבדי אדוני על פני השדה חונים. ואני אבוא אל ביתי לאכול ולשתות ולשכב עם אשתי. חייך וחיי נפשך אם אעשה את הדבר הזה. כן, אומר אוריה הוא סולידרי עם הלוחמים, הוא אומר, אני לא הולך ליהנות בבית כשהם בשדה. אגב, יש פה אולי כנראה איזושהי הערה אירונית על דוד, שחי חיי ניוון והוללות כשהצבא שלו נמצא במערכה. זה נגיד קונטרסט מאוד עמוק בין הנאמנות של הקצין והניוון של המלך. ויכול להיות פה, יש מאמר נפלא של חוקר ספרות, של שני חוקרי ספרות, של פרי ושטרנברג, שמנתחים ניתוח ספרותי את הטקסט הזה ואומרים, האם אוריה יודע שזה מה שדוד רוצה? האם אוריה חושד? ואולי אגב בפסוק הזה המספר רוצה להשאיר את השאלה הזאת פתוחה, כי מחוץ לכל הדברים שדוד אמר לו, וזה ללכת הביתה ולישון, אוריה מוסיף פרט, הוא אומר לו, ואני אבוא אל ביתי לאכול ולשתות ולשכב עם אשתי. אולי הוא כבר מרמז לאיזה חשד, זו שאלה מעניינת ספרותית. ויאמר דוד אל אוריה, שב בזה גם היום ומחר אשלחך, וישב אוריה בירושלים ביום ההוא ממחרת. ויקרא לו דוד, ויאכל לפניו, וישת וישקרהו, הוא מנסה להפוך אותו לשיכור כך שהוא ילך הביתה, ויצא בערב לשכב במשכבו עם עבדי אדוניו ואל ביתו לא ירד. אוריה לא משתף פעולה עם התוכנית של דוד לחסות את בעיית ההיריון. אגב, זה דבר קלאסי לכוח. הוא נתקל פה בבעיה, יש לו מספיק כוח לפתור אותה, אבל הוא קובר את עצמו עוד יותר ועוד יותר במעמקי השחיתות והפשיעה. ויהי בבוקר, ויכתוב דוד ספר אל יואב, וישלח ביד אוריה, שוב עניין השליחות, הוא כותב איגרת, מכתב, והוא שולח ביד הקצין שלו, אל אוריה, אל יואב הגנרל, ויכתוב בספר לאמור, אבו את אוריה אל מול פני המלחמה החזקה, ושבתם מאחוריו וניקב המת. הוא אומר לגנרל, תיקחו את הקצין הזה, את אוריה, תשימו אותו איפה שיש בעיות בחזית, תיסוגו ושימות.
אגב, זה פעולה קלאסית של שלטון. מה מאפיין אלימות פוליטית? שאפשר לפרק אותה על ידי כמה גורמים. אפשר לפרק אותה לשרשרת סיבתית ארוכה, היות והשלטון גם יכול לפקוד, הוא פוקד פה על הגנרל, והגנרל לפקוד על החיילים. אפשר יהיה בסוף לסדר את זה כך שההמונים, האויב, יהרוג את אוריה. אגב, מה המכניזם פה? איך זה עובד? יצירת שרשראות סיבתיות באלימות פוליטית, התפקיד שלה הוא להסיר אחריות. כי ברגע שאתה אומר, תראה, בעצם ההמונים עשו את זה, אתה יוצר, אם נרצה, דיסאסוציאציה, אתה אומר, בעצם אף אחד פה לא עשה את הפשע הזה. אלימות פוליטית, אנחנו יודעים את זה מהקשרים של צבאות, של פשעים פוליטיים, היא מתאפשרת בין היתר כי היא מקיימת חלוקת עבודה מאוד מורכבת בין הפועלים. וזה מה שבעצם דוד רוצה לייצר. הוא רוצה להגיד, זה נכון, אני פה שולח את אוריה למות, אבל אני יכול לסדר את זה שלא אני בעצם עשיתי את זה. זה ההמונים, ובמובן מסוים אף אחד לא עשה את זה, כי כל כך הרבה אנשים נטלו חלק קטן בפעולה הזאת. בעצם אין לה פועל. ואנחנו מכירים את התופעה הזאת של אלימות שמתאפשרת בגלל הדינמיקה הזאת של שרשראות סיבתיות. עכשיו בא אולי איזה רגע של תובנה עמוקה מאוד לאיך כוח עובד, באופן שבו יואב מבצע את הפקודה שהוא מקבל מדוד. ויהי בשמור יואב אל העיר, ויתן את אוריה אל המקום אשר ידע כאנשי חיל שם. כן? יואב צר, הוא שומר על העיר, העיר הזאת במצור, הוא שם את אוריה במקום שבו הוא יודע שיש יחידה מאוד טובה של האויב ממול. ויצאו אנשי העיר וילחמו את יואב, ויפול מן העם מעבדי דוד, וימות גם אוריה החיתי. אגב, זה מאוד מעניין איך יואב מבצע את הפקודה. דוד אמר לו, תשימו את אוריה איפה שיש, במקום מסוכן בחזית, תיסוגו, הוא יישאר לבד ויהרגו אותו. אוריה לא מבצע את יואב לא מבצע את הפקודה ככה. כי הוא גם לא יכול. אם הוא היה מבצע את הפקודה איך שדוד ביקש ממנו, אז הוא היה צריך לחשוף בפני כל החיילים שלו את העובדה שהולכים פה להרוג את אוריה. יכול להיות שהחיילים היו מסרבים. יכול להיות שבפעם הבאה לא הייתה שום פקודה שהם היו שומעים לו, כי מי יודע מה הוא עומד לעשות להם. יואב צריך גם לשמור על עצמו. וכדי לשמור על עצמו, הוא מקריב יחידה שלמה. כן? הנה, אנחנו נקרא את זה שוב. ויפול מן העם מעבדי דוד, וימות גם אוריה החיתי. או בשפה אחרת, זה דבר חשוב מאוד בשקרים פוליטיים, שקר לא יכול לעבוד לבד, הוא צריך סביבה של שקרים שתתמוך אותו. או אם נגיד את זה אחרת, דוד חשב שהוא יכול לעשות את הפעולה הזאת בלי חיכוך כי הוא יושב רחוק. אבל השליח, וזה דבר נכון, כל פעם שמורידים פקודה, ששולחים שליח, השליח משפר את הפקודה. הוא צריך גם להגן על עצמו. ומה שעושה יואב, הוא הורג עוד אנשים. בעצם הרג של אדם אחד מביא להרג של עוד אנשים, חיילים של יואב ושל דוד. אגב, זה רגע שהיית אומר, יואב היה צריך לסרב לפקודה הראשונה, אבל יואב הוא צייתן. לא רק שהוא צייתן, אנחנו נראה שהוא עושה את הפשע בין היתר כדי להחזיק את המלך כבן ערובה שלו. עכשיו שהוא ביצע את הפשע, היות ולפשע הזה יש שותפים, דוד נמצא בעמדה מאוד פגיעה ביחס לשותפים שלו. אנחנו מכירים את הבעיה הזאת, כן? מאוד מאוד עמוק בתוך תהליך כזה של פקודות. עכשיו המפקד, המלך, הוא מאוד פגיע לסחיטות. עכשיו ברגע אולי לא פחות עמוק ומעניין על יחסים פוליטיים, וישלח יואב ויגד לדוד את כל דברי המלחמה. כן? יואב עכשיו צריך לדווח חזרה למלך, גנרל, מה קרה במלחמה? ויצב את המלאך לאמור, הוא אומר לשליח את הדברים הבאים. ככלותך את כל דברי המלחמה לדבר אל המלך. שתספר לו
יחידה שלמה נהרגה. והיה אם תעלה חמת המלך, ואז המלך יכעס. ואמר לך, מדוע ניגשתם אל העיר להילחם? הלא ידעתם את אשר יורו מעל החומה. המלך יגיד, איזה מעשה אווילי זה להתקרב לחומה. אתם יודעים שמי שעומד על החומה יש לו יתרון אדיר. מי היכה את אבימלך בן ירובשת? הלא אישה השליכה עליו פלך רכב מעל החומה וימות בטבץ. כן, הוא אומר, זה סיפור שמופיע בספר שופטים. איך אישה מעל החומה הכתה איזה מישהו, את אבימלך שרצה להיות מלך וכו'. למה ניגשתם אל החומה? הוא יכעס, ברגע הזה המלך יכעס. ואמרת, עכשיו כשהמלך יכעס, למה יחידה שלמה מתה? גם עבדך אוריה החיתי מת. אחרי שתספר לו שיחידה שלמה מתה, והוא יכעס מאוד, והוא יראה איזה בלנדר, איזה שטות טקטית, תגיד לו, גם אוריה מת, כנראה שהוא יירגע. עכשיו זה מעניין, אגב, למה יואב רוצה לספר לו את זה בדרך הזאת שקודם הוא מספר לו שכולם מתים ואחרי זה הוא המלך יכעס ואחרי זה גם אוריה מספר? אני מניח שיואב רוצה למסור מסר לדוד שהנה יש פה עוד אנשים שיודעים שיש פה בעיה, שרצו להרוג את אוריה. ולא רק זה, הם גם יודעים שזה מרגיע אותך. זאת אומרת, אתה גם בידי. עכשיו זה מעניין, אחד הפנינים, אחד מהיהלומים שהמחבר הזה נותן לנו, ויש הרבה כאלה. השליח לא עושה מה שיואב ביקש ממנו, והוא מספר את הסיפור לדוד אחרת. וילך המלאך, ויבוא ויגד לדוד את כל אשר שלחו יואב. ויאמר המלאך אל דוד, כי גברו עלינו האנשים, ויצאו אלינו השדה, ונהיה עליהם עד פתח השער. ויורו המורים אל עבדיך מעל החומה, וימותו מעבדי המלך, וגם עבדך אוריה החיתי מת. אנחנו נסביר את זה. הוא אומר לו ככה. מה שקרה זה, מהעיר המבוצרת יצאה קבוצת חיילים מהצד השני, החוצה. אנחנו התחלנו לרדוף אחריהם. תוך כדי המרדף, בניסיון להכות בהם, התקרבנו לחומה, אז ירו עלינו מעל החומה, מתו עבדים וגם אוריה מת. זה מעניין, הוא עושה שני דברים. קודם כל, הוא מספר סיפור, הוא משפר את הסיפור. הוא מספר סיפור איך זה יכול להיות בתנאים לא של טעות טקטית אווילית, שיחידה מתה מזה שירו עליה מן החומה. הוא אומר, הייתה פה, כוח יצא, רדפנו אחרי הכוח כדי להשמיד אותו. הגענו על יד החומה, ירו עלינו. הוא לא רוצה שהמלך יכעס. הוא אגב, להבדיל ממה שיואב ביקש ממנו, קודם כל שהמלך יכעס, תספר לו שיחידה שלמה הלכה. אחרי זה תרגיע אותו ותגיד לו, גם אוריה מת. הוא לא רוצה לעשות את זה. והוא אומר לו, הוא נותן לו הסבר טוב לאיך זה יכול לקרות, והוא אומר לו, הוא מבליע את מות אוריה בתוך מות שאר האנשים. למה השליח עושה את זה? כמובן שהשליח גם צריך להגן על עצמו, כי הדבר האחרון שהוא רוצה זה שהמלך ידע שהוא יודע. כי אז יכול להיות שהוא יהיה הבא בתור לחיסול אחרי אוריה. זאת אומרת, יש פה תופעה מאוד מעניינת שהיא בתובנה של המספר שלנו, ששרשרת הפקודות, האופן שבו הפקודה מתבצעת, היא משתפרת, היא משתנה על ידי הפועלים שלה תוך כדי התהליך. יואב משנה את הפקודה של דוד כדי להגן על עצמו. השליח משנה את פקודת יואב כדי להגן על עצמו. עכשיו בא לדעתי אולי אחד מפסוקי המופת של המקרא בכללו על כוח. אם היינו צריכים להגיע רק לכאן, כל הסיפור הזה היה שווה. והוא לוכד את האנליזה של המחבר הזה על בעיה של אלימות, האלימות של הריבון.
דוד שומע, כן? והוא אומר לו, ויאמר דוד אל המלאך, כה תאמר אל יואב, אל ירא בעיניך את הדבר הזה. הוא אומר, אל תצטער על הדבר הזה. לא מות כל האנשים האלה, לא מות אוריה. זה נהיה כבר הדבר הזה. כי חזו וכזה תאכל החרב. החזק מלחמתך אל העיר והרסה וחזקה. הוא אומר לו, בוא נחזור לביזנס as usual, בוא נחזור למצב הדברים כמו שצריך, אל תצטער, כי חזו וכזה תאכל החרב. אני רוצה שנייה להתעכב על המשפט הזה. החרב אוכלת, לחרב יש פה, יש פה איזה דימוי של החרב כמין טורף אוטונומי. אגב, אין יד שמחזיקה בחרב ומפעילה אותה. החרב היא טורף אוטונומי, עם פה, שהיא טורפת פה וטורפת שם, כזו וכזה. קשה להסביע אותה. ואם יש ביטוי מאוד קדמון, אגב, זה טקסט שאנחנו לא יודעים מתי נכתב, יכול להיות בקרבת ימי דוד, זה 110 לפני הספירה, 109 לפני הספירה, יש פה טקסט ראשוני מאוד, שמבין לעומק את הצידוק לאלימות במלחמה על ידי הטענה שבעצם מכונת המלחמה היא אוטונומית, היא פועלת מעצמה. בעצם אין לה אחראים, כן? אני חושב שזה מיוחס לסטלין, המשפט הזה, כשעושים חביתה צריך לשבור ביצים. הרעיון הזה זה אוטונומי, וזה קשור, וזה מה שמעניין, זה קשור במבנה של הצורה שאיך האלימות הזאת מתבצעת. כי אתה יכול להגיע לטענה של אוטונומיות של מכונת המלחמה, שהיא בעצמה כבר מכשיר הרס שאף אחד לא מפעיל אותה. אתה מגיע לזה על ידי הרעיון הזה של שליחות, העובדה שאתה מפזר את פעולת האלימות על ידי כל מיני פועלים. בסוף, אגב, האויב הרג אותו, לא אנחנו. זאת תובנה מאוד עמוקה על אלימות פוליטית, שגם, אגב, באופן מאוד מעניין, מבליעה את העובדה שהפועלים ישפרו את הפקודה, האופן שבו יואב הורג עוד אנשים כדי להגן על עצמו, הוא מרתק. והייתי אומר, כשאנחנו מתבוננים בסיפור הזה, ואתה שואל, חלק מביקורת הכוח זה להבין איך הוא מאפשר דיסאסוציאציה, איך שהוא מאפשר ריחוק. נתן הנביא, שאחרי זה מוכיח את דוד על החטא שלו, על הרג אוריה, עושה מה שביקורת של כוח פוליטי צריכה לעשות. הוא אומר לו את המשפט הבא, הוא אומר לו, ואותו, את אוריה, הרגת בחרב בני עמון. זאת אומרת, אתה צריך, הנביא המוכיח במקרה הזה, אתה צריך להחזיר את האלימות אל המקור שלה, להפוך את השרשרת הסיבתית לשקופה. אתה, דוד, הרגת אותו באמצעות החרב של בני עמון. פעולת ההרחקה לא יכולה לשחרר אותך מאחריות. זאת אומרת, כשמסתכלים, אני לקחתי רגע, כי אנחנו עסקנו בביקורת הנבואית, המוסרית, על הכוח, על ההשחתה. בחרתי ברגע מקראי, מאוד, לטעמי מאוד עמוק, של מחשבה פוליטית, שבו המספר מנתח את הבעיה הגדולה של הריבון שבפנה את העוצמה שלו כלפי נתינה, ומשני כיוונים אגב מאוד שונים. האחד מהכיוון של שאול, שזה הקשר בין פרנויה לאלימות. עם כל הדינמיקה המאוד מורכבת של איך זה עובד. והדבר השני, ההתבוננות השנייה על פוליטיקה ואלימות, זה הקשר בין לא פרנויה לאלימות, אלא ביטחון, זכאות, השליט שעושה את זה כי הוא יכול, כי זה מגיע לו. ומה שמאפשר לו לעשות, להבדיל מהפרנואיד שהוא מייקרו-מנג'ר, שהוא נמצא בכל מקום, מה שמאפשר לו אגב זה פעולת ההרחקה. עד שבא המשפט,
אולי הכי חזק במקרא כולו, בתנ"ך כולו, על אלימות, על האופן שבו שלטון מצליח לשחרר את עצמו מהאחריות במשפט הזה, כזה וכזאת תאכל לך רב. אז באמת פה עסקנו היום בהתבוננות בשאלות שהן מעבר לשאלת המסגרת הכללית של אמונת המקרא, הכל רק בבחינת מבוא, של שני דברים מרכזיים. אחד זה החידושים התיאולוגיים, המחשבתיים הגדולים של הנבואה הקלאסית, השאלות של מעמד המוסר, מעמד הפולחן, אוניברסליזם, פרטיקולריזם. הוויכוח אולי הפנים-מקראי על השאלות, על חלק מהשאלות האלה, פרטיקולריזם, אוניברסליזם. ובעקבות, אם נרצה, המעורר של הביקורת הנבואית על שכבת העושר, חזרנו אחורה לביקורת ראשונית יותר, שהיא לא על שכבה והיא לא על מעמד, היא על הריבון עצמו, בהבנה אולי הראשונית והמעמיקה ביותר של בעיית הכוח. והיא האופן שבו ריבון עלול להפעיל אותו כלפי נתיניו, עם הדינמיקות המאוד מורכבות של איך זה עובד. אז זה היה בשבילנו גם הזדמנות לא רק לעשות במחשבה מקראית במובן המופשט, אלא להיכנס לאומנות הסיפורית, ויש פה כמובן הרבה צדדים בתוך הסיפור עצמו שלא טיפלנו בהם, שדרכה תובנה כזאת עוברת ומתעצמת.